אהלן חברים, אני ארז מגרדן סטור, אני רוצה להציג בפניכם היום מוצר מאסט בכל חצר או גינה בישראל. אם אנחנו לא רוצים בעצם למדוד את ה-pH של האדמה או לדעת מתי להשקות אותה, או אם אנחנו רוצים לדעת אם יש בה שמש ישירה, חברים, מוצר שעובד ללא סוללות, ללא תחזוקה, אנחנו פשוט נדקור אותו באדמה, ובמצב הזה אנחנו נוכל להזיז אותו למצב pH או בצד השמאלי למצב מודד לחות של האדמה. אם אנחנו נרצה לדעת מתי להשקות את האדמה, נשים את זה על המצב השמאלי, ובואו איתי לאדמה ותראו איך זה יגיד לנו שהאדמה קיבלה השקיה. פה נגיד נתנו השקיה אתמול בבוקר, אז אתם תראו שעדיין האדמה תהיה רטובה. אתם רואים איך המד קפץ ל7? אם זה היה באזור יבש יותר, אתם רואים, אז זה יורד לדריי, ואז אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להשקות. בואו נחזור. חברים, זהו המד חומרים שלנו, הוא מודד pH, הוא מודד לחות באדמה, והוא גם מודד אור, כמה התאורה מגיעה. אתם יכולים לשחק פה עם המצבים השונים. מוצר מאסט בכל גינה בישראל. חברים, אני הייתי ארז מגרדן סטור, שיהיה לכם המשך קנייה מהנה.